ואז הוא מרגיש חצוי, כי הוא גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה. אבל אם הוא חוקר עד הסוף, הוא בסוף מגיע למצב שאני לא יודע אם זה טוב או רע. מה שהייתי בטוח שזה טוב, אני כבר לא יודע אם זה טוב, אני לא יודע אם זה טוב, אולי זה רע. ומה שחשבתי שזה רע, אני כבר לא יודע שזה רע, אולי זה טוב. אני כבר לא יודע אם זה טוב או רע. ואז במקום הזה, אתה לא יודע אם זה טוב או רע, אז אין שום בעיה. כי אם אתה לא יודע מה טוב ומה רע, אין בעיה, שנייה. ומהמקום הזה, עכשיו אתה יכול לבחור לעשות את מה שאתה רוצה בלי איסורי מצפון שפספסת על השני. עכשיו אתה יכול להגיד, אני רוצה לאכול, או אני רוצה לעשות דיאטה, אבל בתוכך... רוצה אבל גם זה וגם זה. אבל בתוכך זה שווה לך. זאת אומרת, כי כל השיטות בעולם לוקחות את הרצון שלך, הופכות אותו, ואז אתה סובל מהצד השני. ואני לוקח את הקונפליקט, ואני לא הופך לך אותו. אני מנטרל לך אותו. לוקח את שתי הדעות המנוגדות, אומר לך, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי... למה מה זה טוב? אולי זה רע. למה זה רע? אולי זה טוב. הפוך, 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 הפוך. עד שהגעת, לא יודע אם זה טוב או רע. אבל סגור, באמת לא יודע, אם אתה לא יודע אם זה טוב או רע, אין בעיה. ובמקום הזה אתה יכול לבחור. הבנו? זה אחד מההבדלים. שאלה. כן. אם, נניח, אתה אומר שצריך להיות כל הזמן? לא צריך, לא. אפשר. אפשר להיות בין התלבטות, ספיקות, מה? איך אתה מצליח? ספיקות. כל פעם זה לראות את הצד שלי. לא, התבוננות. לחפש את האמת. אוקיי. יש בתוכך מחשבה שאומרת לך, זה רע שאני עובד הרבה שעות. תתבונן, האם באמת זה לא, אולי זה לא רע. אוקיי. ועד שאתה מוריד את המסיכות והקליפות וזה, זה בכל פעם תתקע במשהו. נכון. כל פעם. נכון. ואם אתה תשאל את עצמך, למה זה רע שאני עובד, יבוא לך תשובה. אז אני שואל, ולמה זה רע? עוד תשובה, למה זה רע? עוד תשובה, למה זה רע? עוד תשובה, עוד תשובה, עוד תשובה. זה לא נכון. רגע, אבל אם הוא מגיע למסקנה שזה גם טוב וגם משהו... בדרך אתה נתקע, בדרך. בדרך, אולי בסוף אתה כבר לא נתקע. זה מה שאמרנו, בסוף. אני גם למסקנה שאני אוהבת גם לנוח, אבל אני אוהבת גם לעבוד, אבל אני אוהבת יותר לנוח. השאלה אם את שלמה עם שניהם. אם את שלמה עם שניהם, אין בעיה. הבעיה מתחילה כשאת אומרת, אני אוהבת את שניהם, אבל אני אוהבת את יותר לנוח. ואם את עובדת, את סובלת מזה? לא. אוקיי, אז אני אוהבת לנוח. אז אני פחות עובדת. יש קונפליקט. קודם כל, זה לא בדיוק ככה מה שהיא אומרת. כי היא אומרת לי שיש העדפת ובחות. עצור, מה אכפת לך? פתרון למה? היא רוצה פתרון. פתרון למה? אני אוהבת לנוח. בעדך. ואני צריכה גם לעבוד. צריכה לעבוד. אוקיי. צריכה גם לעבוד. אוקיי, אז מה הבעיה? שיש קונפליקט. נכון. איך אני פותרת אותך? אז את שואלת את עצמך, למה אני אוהבת לעבוד, למה אני אוהבת לנוח, ולמה אני פחות אוהבת לעבוד. זה נכון בשביל שאת פחות אוהבת לעבוד? אני אוהבת לעבוד. אם את אוהבת באותו מידה לנוח ולעבוד, יש שאלה? לא. את אוהבת לנוח, ואת פחות קצת אוהבת לעבוד. כן. את אוהבת בדיוק אותו דבר. לא, לא, בדיוק מה שאמרת. אני אוהבת לעבוד, אבל לנוח אני יותר אוהבת. כן. אגב, זה דוגמא טוב. זאת אומרת, במילים אחרות אני פחות אוהבת מאשר לנוח. לנוח, אני אוהבת לנוח, אבל אני פחות אוהבת לעבוד. זה אותו דבר, הכפוך. אוקיי. אגב, זה דוגמא יפה, למה שדיברנו קודם על זוגיות. היא כרגע נמצאת כביכול בזוגיות עם החופשה, עם הנופש, לכן היא מעדיפה אותו מהשאר. יש את העבודה, זה כאילו... מה שאתה רוצה, בסדר. לא, הבנתי, אבל אין לי כוח לתך את זה. לא, אני זה על הזוגיות, כי שאתה... אני תמיד מתחבר, עכשיו בוא ניקח אותך. למה את אוהבת לנוח? בואי נעשה בעד ונגד. בעד מנוחה ונגד מנוחה, בסדר? תני לי שיקולים בעד מנוחה ושיקולים נגד מנוחה. ואז אני עוברת אנרגיה. זאת אומרת, לאגור אנרגיה זה טוב, את חושבת? כן. ונגד, מה נגד מנוחה? תכף היא תגיד שאני לא מבזבז את האנרגיה שלי. נגד מנוחה? שיש לי אנרגיה ואני לא יכולה לבטא אותה. לא, ולמה נגד? בעד העבודה ובעד הזה. לא, אנחנו לא צריך לעשות משחקי מילים. אם אתה אומר אני בעד השני, אז אתה נגד לזה, זה אותו דבר. אוקיי, את אוהבת לנוח, מה הסיבה שאת כל כך אוהבת לנוח? למה את יותר אוהבת, בוא נשאלה, למה את יותר אוהבת, לעבוד את אוהבת ולנוח את אוהבת, רק לנוח את אוהבת יותר. למה את אוהבת יותר לנוח? בגלל איזה שיקול? כי אני
אנרגיה. אגירת אנרגיה, אוקיי. אנרגיה מתבזבזת בעבודה. איזה אנרגיה? רגע, רגע. אוקיי, זאת אומרת שאת חושבת שלאגור אנרגיה זה טוב, ובגלל שאת חושבת שלאגור אנרגיה זה טוב, אז את חושבת שלנוח זה יותר טוב מאשר לעבוד. עכשיו בוא נבדוק, האם לאגור אנרגיה זה טוב או לא טוב? כי אם נגלה שזה לא טוב, אז זה גרוע לנוח. אם נגלה שזה טוב, זה גרוע לעבוד. אם נגלה שזה לא טוב ולא רע, אז זה לא טוב ולא רע לעבוד או לנוח, נכון? אז בוא נבדוק, לאגור אנרגיה זה טוב. מה את אומרת? למה זה טוב? למי זה טוב ולמה זה טוב? למי זה טוב? למה? לאגור אנרגיה זה טוב. זאת אומרת שאני נחה, דוגמה, נגיד שאני יכולה להתאמץ, ואני עובדת, אני רואה יותר, יש לי סבלנות יותר. כי את אוגרת, לא, אבל מה טוב בלאגור אנרגיה? זאת התוצאה. אני סבלנית, אני רגועה אחר כך. הבנתי, הבנתי, כי את אומרת, אם אני אוגרת האנרגיה, אז אחר כך עם האנשים המתאימים אני יכולה להיות יותר סבלנית. אבל אם אני עובדת טוב, אבל את אומרת, אבל אם אני עובדת, אני מבזבזת את כל האנרגיות שלי לעבודה, שרק אחרי לי סבלנות לילדים. זה דוגמה. נכון, זה מה שאמרת. נגיד, זה מה שאמרת. כי יש לי אנרגיה מוגבלת, יש לי יכולת קשב שעה ביום. אם אני מבזבזת את זה לעבודה, אין לי סבלנות לאחרים. אני לא עובדת, אחר כך יותר נחמד לי עם אנשים אחרים, כי יש לי יותר סבלנות, אני פחות עייפה, פחות עייפה. וזאת אומרת, שאת חושבת שאם תהיי סבלנית לאחרים זה טוב, אז במילה זה אומר שלאגור אנרגיה זה טוב, ואז זה אומר שלנוח זה טוב. אני חושבת שלנוח זה טוב, כי אני אוגרת אנרגיה, וזה נותן לי להיות סבלנית לאחרים. נכון? כן. עכשיו, זאת אומרת שאת חושבת שלהיות סבלנית לאחרים זה טוב. Mm-hmm. אולי זה רע. למה את רוצה להיות סבלנית לאחרים? אולי להיות סבלנית לאחרים זה רע, ואולי את צריכה לריב יותר עם אנשים, אז את תלכי לעבוד כדי שלך פחות אנרגיה וכדי שתוכלי לריב עם אנשים. אני מסכים איתך שאת לא חושבת על זה. אני שואל, אבל למה את לא חושבת על זה? זה שאת לא חושבת שלריב עם אנשים זה טוב, אני יודע. בגלל זה את חושבת שזה טוב לאגור אנרגיה, ובגלל זה את חושבת שזה טוב לנוח. השאלה היא, מי אמר שלריב עם אנשים? שלא יש שום דבר, כאילו אם אתה רב. ומה את זה מזה שאת לא רב איתם? ואת שום דבר. למה יוצא? רגע, מזה שאת לא רב איתם לא יוצא שום דבר? יוצא. לא, אם את רב איתם, מה רב לריב עם אנשים? מה רב, אני מתעצבנת, אני מתעצבנת. מה רב להתעצבן? אנשים תעצבנו, ושגם אני תעצבני, מה הבעיה בזה? מעצבים, יש כל מיני תוצאות. מה לדוגמה? מחלות, כל המחלות. זאת אומרת שאת לא רוצה להיות חולה, בגלל שאת לא רוצה להיות חולה, את לא רוצה להתעצבן, בגלל זה את רוצה אנרגיה, ובגלל זה את רוצה לנוח. יפה. עכשיו אנחנו מתחילים מההתחלה. זאת אומרת שאת לא רוצה להיות חולה. מפה הכל מתחיל. זאת אומרת, אתה יודע למה אני כל כך רוצה לנוח? כי כשאני נחה, אז יש לי יותר סבלנות לאנשים, ואז אני לא רב איתם, ואז אני נשאר בריאה. זאת אומרת שלא אכפת לך אם את רב עם אנשים, או לא אכפת לך שאני אשאר בריאה. זאת אומרת, שאם הייתי אומר לך שאם את רב עם אנשים את נהיית יותר בריאה, וואלה, איפה אני רב איתם? סתם, סתם, מהצד הזה. עכשיו בואי נשאר, מה את חושבת שלהיות בריא זה טוב? מה את חושבת? למה זה טוב? אולי זה לא טוב. זה סבל. ומה רע בלסבול? סבל כואב בגוף. ומה רע בזה? דרך אגב, אני אגיד לך מה טוב בלסבול ובכאבים. יש צד לפה ולפה, אני אגיד לך מה טוב לדוגמה. נגיד שכואב לך, זה גורם לך שאת שוכחת את כל הבעיות. זה נכון. נכון? שזה משהו... זה תחושה משחררת. כאילו יש לך מלא בעיות בחיים, אם צובטים אותך, אתה שכחת בכלל שיש בעיות. בבת אחת נעלם לך, לא אכפת לך בכלל מה קורה בחוץ. בסדר, אבל אני בריאה ואני כאילו לא שמה לב לכל מיני דברים שבשביל של האחרים צריך... את חושבת שלסבול זה רע? כן. למה? מה לדוגמה? תני דוגמה. באנו לפה ליהנות. אולי לא. אולי באנו לסבול. אולי כן. לא.
טוב, אוקיי, את בטוחה בזה? חושבת, כן. אוקיי, תראי, תראי. רגע, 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 רגע. שמה אני חושבת זה משהו לא בטוחה. זה בדיוק, לא, מה, אתמול. תראי, מה שאני בא לומר. מה, מה שאני חושבת, זה כבר... אני חושבת, זה הסתייגות. הסתכלי, אם את בטוחה, למה את שאת בטוחה? אבל אם את בטוחה של לסבול זה רע, זה אומר שאת חייבת לסבול מזה שאת לא נחה. שמת למה? בגלל שהיא... תתרכזו. בגלל שאת חושבת שלסבול זה רע, בגלל זה את סובלת מזה שאת עובדת. כי מה קורה? לסבול זה רע, ולכן אני לא רוצה להיות חולה, ולכן אני לא רוצה לריב עם אנשים, ולכן אני רוצה אנרגיה, ולכן אני רוצה לנוח, ולכן אני סובלת מזה שאני עובדת. וזה הכל בגלל שאת לא רוצה לסבול. רגע, רגע, את הבנת מה קרה? איך התחילה השיחה? השיחה התחילה שאמרת, כשאני עובדת, אז אני לא נהנית מזה כמו שאם הייתי נחה. עכשיו, זאת אומרת שאת לא נהנית לעבוד כמו לנוח. את פחות נהנית מהחיים כשאת עובדת. ולמה את פחות נהנית מהחיים? כי את מאמינה שצריך ליהנות, ובגלל שצריך ליהנות אני לא מוכנה להיות חולה. ולכן אני לא מוכנה להתעצבן, ולכן אני לא מוכנה להיות עייפה מעבודה, ולכן אני לא נהנית מעבודה. זאת אומרת שבגלל שאת חושבת שצריך ליהנות, בגלל זה את לא נהנית מעבודה. כי אני אראה לך את ההיפוך, בוא נעשה לך את ההיפוך שלו. היא לא נהנית מעבודה, רק בגלל שהיא חושבת שבן אדם בא לך לעולם כדי ליהנות, והיא לא מוכנה לסבול. ואז היא אומרת, תראה, אני חושבת שצריך ליהנות, ולכן אני לא מוכנה לסבול, ולכן אני לא מוכנה להיות חולה, ולכן אני לא מוכנה לריב, ולכן אני לא מוכנה לבזבז אנרגיה, ולכן אני רואה לי מזה שאני עובדת ברזה. זה האמונה שלה הזו שהיא אמרה רגע. לא, אבל זה בכלל הפוך. כאילו, זאת אומרת, אבל אם היה לך יותר שכל, היית אומרת הפוך. אני חושבת שבאנו לעולם כדי גם לסבול וגם ליהנות. לא אכפת לי אם אני סובלת או נהנית. אם אני סובלת או נהנית זה אותו דבר. אם תצליחי להבין כזה דבר, אז לא אכפת לי אם אני אהיה בריאה או חולה, כאילו לא אכפת לי אם אני אסבול או לא, לא אכפת לי אם אני אהיה בריאה או חולה, לא אכפת לי אם אני אריב איתם או לא, לא אכפת לי אם יהיה לי אנרגיה או לא, ואז לא אכפת לי אם אני נחה או לא, ואז את נהנית יותר מזה שאת עובדת. נכון או לא? קצת שני, אבל אני נהנית פחות. כי אם את אומרת אני לא מוכנה לסבול, מה שקורה לך זה שאת סובלת. אם היית אומרת, וואלה, אני עכשיו אנסה עוד יותר הפוך. באתי לעולם כדי לסבול, בוא נעשה עוד יותר קיצוני. אני חושב שבאתי לעולם כדי לסבול. ולכן, אני שמח שאני סובל, אני שמח שאני חולה, אני שמח שאני רב עם אנשים, אני שמח שאני בזבז אנרגיה, ואני שמח בגלל שאני עובד. זה בדיוק הפוך. ראית זה יפה? אם רק תגיד, אם באתי לעולם כדי לסבול, תשמחי מה קורה. כשאמרתי שהם... תגיד, אם באתי לעולם כדי ליהנות, תסבילי מה קורה. אם את אומרת, באתי לעולם כדי ליהנות, את סובלת מהכל. את סובלת מזה שאת חולה. את סובלת מזה שאת רבים אנשים. את סובלת מזה שאת עובדת קשה מזה. וכל זה רק בגלל שאת רוצה ליהנות. אוקיי, אז אתה אומר, אני אקום בבוקר. תעשי איפה. בוקר טוב לעצמי. איך אפשר לסבול? הסברתי לה יכולה לפני שנכנסת, הסברתי לקחת את האמונות ולשאול למה זה טוב, למה זה רע, למה זה רע, בסוף אתה מגיע ללא יודע. אבל עדיין יש פה איזושהי שאלה. יש שאלה או יש לך שאלה? יש לי שאלה. שאלה, אוקיי. אוקיי, אמרנו שנגיע לאיזושהי נקודה שאתה לא יודע. אם עכשיו יש לך מחשבה שהיא בין הרגש ללב, בין השכל לרגש, אוקיי? השכל חושב משהו אחד והרגש חושב משהו אחר. אתה עדיין נמצא במצב שאתה מבולבל. עדיין נמצא במצב שאתה לא יודע, אבל עדיין רע לך. לא, גם רע לך וגם טוב לך. במינונים שונים. אם אתה מבולבל. אתה אף פעם לא סופר. אתה יודע. זה מבולבל. עדיין רע לך. עדיין הרגש והשכל לא שכל, לא אחד. עדיין הרגש והשכל הם לא אחד. נכון. עדיין לא נכון. אבל אתה בכל זאת נמצא במצב שאתה לא יודע.
לא, נכון, אבל אתה לא יודע חלקית. תקשיב, זה לא העניין של הלא יודע. העניין הוא שבן אדם צריך ללכת עם הראש בקיר, מה האמת עד הסוף. לא אכפת לי אם אני ארגיש מזה טוב, ארגיש מזה רע, אני רוצה רק מה האמת. עכשיו, מה שזה גורם לכך, שאתה לא יכול להאחז יותר בשום דבר. כי אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח במשהו עד הסוף, אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר. אתה מבין את זה? אם אתה תגיד לעצמך, אני רוצה להיות בטוח משהו עד הסוף, אז אני לא יכול להיות בטוח בשום דבר. כי שום דבר אתה יכול להיות בטוח בו עד הסוף. עכשיו, אבל אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח בזה, אני רוצה דוגמה. יש לי מחשבה בראש שאומרת לי שלהיות חולה זה רע. זאת אומרת, לא מוכן, אני רוצה להיות בטוח עד הסוף שזה רע. אתה לא יכול להיות בטוח עד הסוף שזה רע, אז מה זה מביא אותך? אז אני לא יודע אם זה טוב או רע. עכשיו, אם אתה באמת מבין את זה, אתה גם באמת חווה את זה. אם אתה מבין את זה ככה, אתה מרגיש את זה ככה. אבל אם אתה מבין את זה הרמטי, אז אתה מרגיש את זה הרמטי. ואם אתה לא יודע, אם התשובה שלך סופית, אתה רוצה להיות בטוח, אבל אני לא יודע. כי אתה לא יודע. לא, לא, תקשיב, הרעיון הוא שזה עניין של תרגול. אוקיי. עניין של תרגול, זה ביום-יום. אתה לוקח דברים ואתה בודק, נכון? לא נכון. כל דבר, כל תחום. יש עכשיו מאבק האוהלים, יש תוכנית שנקראת ודלים. אתה בעד או נגד? אני בעד הרחב. לא, בעד הוודלים. התוכנית ועדות לדיור. אתה בעד הזה? בעד לא, לא, אתה... לא, לא, לא. לא, מה שזה לא יהיה. אתה בעד מה שראש הממשלה מציע? אתה לא יודע. אתה יודע מה הוא מציע בכלל? לא יודע, אולי הוא לא מציע כלום. מה שאני מנסה לומר, כך הדבר מהעולם. עכשיו יש מומות בבריטניה. אתה בעד או לא? אני